קודם כל ערב טוב, והיום אנחנו באנו למחות ולהביע כאב על מה שקרה כאן בבית הכנסת שיח ישראל, שבו בעצם נחתכו, נקראו והושחתו ספרי התורה. התעוררנו לבוקר כאוב ועצוב, והחלטנו שאנחנו לא עוברים על זה על סדר היום, אז הנה אנחנו כאן בקור הירושלמי, באים ומביעים את המחאה ואת הכאב. כולנו נמצאים כאן, אתה יכול לראות את המגוון, אנחנו נמצאים פה דתיים ושאינם, חרדים ואחרים, נשים וגברים, שכל המטרה שלנו לבוא ולהגיד, לא עוברים על זה על סדר היום, נגעו בנקודה הכי רגישה לעם היהודי. אנשים אדומים, בין אם זה מעשה של אויבי ישראל, ובין אם חס וחלילה, לא רוצה אפילו לחשוב על זה, מעשה של מישהו מאחינו. כל הקווים האדומים נחצים פה. תורה, הצד הרוחני של עם ישראל, הצד שמאחד את כלל ישראל, הצד שכל כולו נתינה במחשבה לעני, גר, יתום ואלמנה, אותה תורה שמובילה אותנו כל השנים כי הם חיינו באורח ימינו, אותה תורה מתחללת היום הזה, ולכן גם עכשיו יש כאן הצוות, וגם בשעה שבע מתארגן כאן הצוות, ויהיו פה עוד הצרות, כדי לבטא את זעזוע הלב העמוק שלנו מהפשע המחריד הזה. אנחנו ודאי לא נשבר רוחנו, אנחנו מאמינים בני מאמינים. עם ישראל עבר הרבה מאוד קשיים במהלך ההיסטוריה שלו. אין עוד עם שעבר קשיים ורדיפות וניסיונות לעשות הכל כדי למחוק אותו ותורתו, ואנחנו גם היום, אחרי המעשה הנפשע הזה, אנחנו קמנו והתעודד, אנחנו הפוך, נתחזק בתורה, נמשיך ונחזיק בתורה כתורת אמת אשר מחיה אותנו, אשר מאחדת אותנו, ונזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יאמר די לכל הכוחות המפרידים, לכל הכוחות הלוחמים, לכל מי שמנסה להילחם איתנו, מנסה בעזרת השם, בכוחות משורפים, נדאג שהמעשה הזה יאחד את עם ישראל, וכוחנו הוא באחדותנו, כמו ש... לגאולה שלמה, אמן, כן, יהי רצון. אנחנו נאמר עכשיו... נעלות במעמקים, כנותיך אדוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני.